אז איך יכול להיות תענוג מדבר רע? איך יכול להיות דבר כזה? זה לא מגיע מהשורש. הרע לא מגיע מהשורש. הרע נופל עליו באמצע הדרך. מתפלח, נוסע סמוי, ומשנה שם את ה... איך זה נקרא? משנה שם איזה תו, אתה מבין? וכל השיר נהיה זיוף. משנה את הסולם, כאילו הכל נהיה זוועה. איך זה קורה? אתה מתאווה למשהו, נחזור לתמר שלך, של המשהו מתוק. בן אדם פתאום נהיה לו חשק למשהו מתוק. אבל עוצמתי. לא כאילו בא לי מתחשק לי, ועוד שנייה... בהסחת בה, ממש. לא, סתם, ואחר כך פתאום זה... לא, הוא בהרגה למשהו מתוק. כוח המתאווה הזה הוא לא רע. לאו דווקא. יש מצב שהאדם פשוט בנפילת סוכר. ולכן הגוף שלו מעוטט לו, אלו, אלו. סוכרים, סוכרים. אחרת אנחנו יכולים להתמוטט. עכשיו, העונג, בפרק א' בספר התניא, העונג נמשל למים. המים זה שורש של כל החיים, בדיוק כמו שהעונג הוא השורש של הכל. מים, אין דבר כזה מים מלוכלכים. ידעתם את זה פעם? מה זאת אומרת? איך תשתה מהירקון? מה זה אין מים מלוכלכים? כאילו אין פני עצמי. יפה מאוד. אין דבר כזה מים מלוכים. אין דבר כזה מים מלוכים. רוב העולם זה מים מלוכים. בחיית H2O, המולקולה של המים היא מים. הראיה, אתה יכול לקחת את המים המזוהמים, תאר אותם. אתה יכול לקחת מים מלוכים, זה למטפלה. אין מים מלוכים, יש מים עם מלח. היה מלוח. היה מלוח, אבל אפשר לה... שהעצובים הולכים לים, לכן היה מלוח. היום 70% מהמים שלנו בפרזים, מהים המלוח. לוקחים מים, הראיה שאפשר להוציא מהם את המלח. את לא יכולה לקחת ביצה, שעשית את החביתה, ורק כך להתחרט ולהפוך אותה לביצה קשה. אבל מים מלוחים, את יכולה להפוך למים מתוקים, אחר כך את יכולה להזיר אותם למים מלוחים, אחר כך את יכולה לעשות את המים מסריחים של הירקון, את יכולה אלף ואחת דברים. אבל H2O נשאר H2O. אז מהנביאה הראשונית שלך, כשאתה מתאווה למשהו, זה יסוד המים, פנימיות הכתר, העונג, זה המעיין של הנפש שלך שמתחיל לזרום. שם אין לכלוך. יתעורר רצון למשהו מתוק, זה דבר חשוב כרגע. מהעונג, בסדר ההשתלשלות, זה יורד לרצון. עכשיו אתה רוצה את זה. למה אתה רוצה? כי זה עושה לך טוב. מהרצון זה יורד למוחין, לשכל. השכל זה כבר העולם שלנו. עד עכשיו זה היה למעלה מהשכל, למעלה מהעולם. עכשיו זה יורד לעולם שלנו. ברגע זה יורד לעולם שלנו, אני אתקשר לנו אחר כך, טראמפ, אבל אני לא אכפת לי מה קרה. יכול להפריע לי בהרבה דברים, במימל, לא. באמצע ועידה, בחרן. בסדר, אבל זה לא עכשיו שהפילו את התאומים. אז עזבתי את הכל ועניתי. אז זה לא היה טראמפ, לא משנה. נכנס לזה עכשיו. לענייננו... כשזה מגיע לשכל. כשזה מגיע לשכל, זה יורד לעולם שלנו. כשזה יורד לעולם שלנו, זה כבר מקבל את השפה הפרטית שלך. ואז, כמו המים שנמזגו לכוס, מה שיש בכוס, ככה יראו המים. אני רוצה כוס מים זקים, צלולים, טהורים, אני אמזוג אותם לכוס הזאת, מה יקרה? הם יהיו חומים. לא כי המים בברז חומים, לא כי המים מהמעיין חומים, כי הכלי שלך מלוכלך. ולכן אותו אחד שרצה משהו מתוק, יכול לקחת תמר, אם מצא מתי לברוח אותך, יכול לקחת תמר, או יכול ללכת ולקנות פחית של דיאט קולה. בדיאט קולה הוא קיבל את הסוכר שהוא היה צריך? ממש לא. ממש לא. הוא רק עשה לעצמו עוד יותר נזק. אחר כך הפחממות יפרקו, יפרקו את סוכרים, לא משנה, אבל רק עשה עצמו יותר נזק. למה זה קרה? תרגמת לא נכון את מה שהנפש שלך רוצה. אנחנו לא יודעים מספיק להקשיב לנשמה. לא יודעים להקשיב לה. למה? כי אנחנו גם לא תמיד מבינים את השפה שלה. אתה לא מבין את השפה של הנפש שלך. אתה מרגיש איזשהו צורך, איזשהו רצון, איזושהי תאווה.
אתה מתרגם אותה לפי הכלים שלך. הכלים שלך זוועה, נשמה. כשהיית בגן, ראית ילדה יפה, מה עשית לה? מה משכת לה בצמות, נתת לה מכות, זרקת לאכול, למה? זה השפה שכי, אתה לא יודע, אתה לא יודע איך תקשר מנשמה שלך, אתה לא יודע, אתה מרגיש איזה כמיהה, איזה קירוב, קירוב וקרב, זה אותם מילים. אתה לא יודע, אתה לא יודע לתרגם את זה, אתה לא יודע לקרוא טוב, אתה מרגיש צורך להיות קרוב לדבר הזה, אתה לא יודע איך עושים את זה. אז אתה לא יודע, אני זרוק לחול בעיניים, בטוח תשים אליי לב. נכון? בטוח. גם כשאנחנו גדלים, הטיפשות הזו הולכת איתנו. בניואנסים אחרים, בדברים הרבה הרבה יותר עמוקים. אנחנו סוחבים איתנו כל מיני פצעים סמויים בתוך החיים, וכדי לרפא אותם, אנחנו משתמשים בדברים שלא קשורים בכלל. אבל הם, יש בהם, מה שנקרא על פי הקבלה, יש בהם רשימו. הם נותנים איזשהו רושם של משהו שיעזור. אתן לכם דוגמה. אבל דוגמה תכלס, אוקיי? אדם שמכור, לצורך העניין, אדם שמכור לאלכוהול. אני לא מדבר כרגע על כבר התמכרות פיזית, שהגוף כבר צורך את הסם הזה, כי אחרת הוא מקבל קריז. על בן אדם שמגיע הביתה כל יום, ושותה עד שנרדם. או שותה עד שנופל. אז על כל אחד זה יכול להתבטא בגלל משהו אחר. אבל יש איזשהו שורש שדי דומה אצל כולם, אולי, והוא מה? מה הוא מחפש שם? מה הוא מחפש כשהוא רוצה לשתות, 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 עד שהוא נקפת בטריה? זה נשמע לברוח? יפה. הוא מחפש לברוח. הוא רוצה לברוח. הבדיחה הידועה, הייתה איזו מסיבה של פריצים, באיזשהו פרוור ברוסיה של פעם, באמצע הלילה נגמר להם כל המשקה. נגמר להם כל הוודקה. אז הלכו לחפש. כל החנויות סגורות, שלוש בבוקר. לא משנה מה, הוא ילך, הוא יביא עכשיו, הוא לא יביא, אוליגר, ילך, יביא. הוא רואה איזה קבצן שוכב ברחוב על המדרכה עם בקבוק וודקה. וואלה, שיחק לו המזל. הוא אומר לקבצן הזה, כמה אתה רוצה על הבקבוק? הוא מסתכל עליו ועושה לו, נייט. לא מוכר. הוא אומר, תקשיב, כמה עולה בקבוק הזה? כמה? שני רובל? תראה חמש. נייט. תראה 10. נייט. תראה 20 רובל. נייט. עכשיו, האוליגרך הזה פגעו לו בכבוד. כאילו, ממתי האוליגרך הזה רוצה לקנות משהו ומישהו אומר לו נייט? כולה זה קבצן עם... הוא אומר, תקשיב, תראה 200 רובל. על הבקבוק. כי אתה עכשיו אתה רואה פה איזה קבצן ברחוב בדיזינגוף עם בקבוק פינלנדיה שעולה 60 שקל ואתה אומר לו, תן לך 600 שקל, תביא את הבקבוק. הוא אומר, לא. 6,000 שקל, בשביל האוליגרך, מה זה בשבילו? 6,000 שקל, תביא לי את הבקבוק. שזה פוגע לו בכבוד. בחיים שלו אף אחד לא אמר לו לא. הכסף אצלו כמו חול. יש לו מיליארדים. טוב, הוא הגיע אותו לסכומים שאומר לו, תקשיב, נותן לך את הכסף הזה על הבקבוק, אתה יכול לקנות חצי מוסקבה. כאילו מה? אז הוא אומר, תשמע, אתה תיתן לי את הכסף הזה, אני לא אעשה איתו כלום. אני לא יודע להתנגיד, מה? מה, לאן זה ילך? מה זה ילך? הוא אומר, אני לא צריך את הכסף הזה. כי כשאני שותה את הבקבוק, לא חצי מוסקבה, כל מוסקבה שלי. אתה מבין? שותה גלוק, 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 אז הוא כבר לא הומלס, הוא כבר לא מסכן. הוא מסתובב, אני פוטין, כל מוסקבה שלי, כמה זה עלה לו? שני רובל של בקבוק, זה מה שעולה, גמר. זהו זה. אתה רוצה להיות מאושר, אתה רוצה להיות חופשי, אתה רוצה להיות מצליח, אתה רוצה להיות אהוב, נאהב, אוהב, הכל. זה הרבה השקעה. או שחטה טובה. זהו אחי. תן כמה פופים. פתאום הכל ורוד. הרבה יותר זול מללכת לסדרת טיפולים ממושכים אצל הפסיכולוגית שלך. הרבה יותר פשוט מלתפוס את החיים שלך בידיים. ולהיות מאושר באמת. אז מה אתה מחפש? אתה מחפש לברוח.
לברוח לאן? לברוח ממי? לברוח ממה? לברוח זאת לא מטרה, נכון? לברוח זה אמצעי. אז תעצור רגע, תשאל את עצמך רגע, ממה אני בורח? מה כל כך כואב לי שאני בורח ממנו? גיליתי משהו לפני הרבה שנים, שישבתי עם עצמי ועשיתי קצת שיעורי בית, וקלטתי שאני בורח. קלטתי שאני בורח כל הזמן. וישבתי עם עצמי לשיחה. לא קל לקבוע איתי פגישה, אבל הצלחתי. וישבתי עם עצמי לפגישה, ושאלתי את עצמי, תגיד, ממה אתה בורח? והסברתי ממה. ופתאום קלטתי, תקשיבו טוב, כשאתם רואים בן אדם ברחוב, הוא רץ. רץ בטירוף, רץ. אתם משערים שהוא מה? שהוא... לא, לא, רץ בטירוף, לא, לא בא, כאילו, בסטייל, בקלאסה עם ה... עם האייפון פה בזה. אתה קולט שהוא רץ בטירוף. בורח, או... או שהוא בורח, או שהוא... רודף. בול. או שהוא בורח, או שהוא רודף. שני דברים שהם... הפוכים בתכלית. ושניהם נראים אותו דבר, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות ששני דברים הכי הפוכים בעולם נראים בדיוק אותו דבר שאתה עד כדי כך שאתה לא יודע לזהות? בורח ורודף. מסיבה מאוד פשוטה, שזה בדיוק אותו דבר. מה שאתה בורח ממנו בשורש זה מה שאתה רודף אחריו. זה מה שאתה הכי רודף אחריו בעולם. אתה, שתהיה לי בריא, התעסקת הרבה בלברוח. עסקת הרבה בלברוח. אני יכול להביך אותך? כן, כן, אפשר. תודה. כאילו שאם היית אומר לא, הייתי אומר טוב, לא משנה, אז בוא נשכח מזה, אתה מבין? הייתי נופל לך גם ככה. האיש המיוחד הזה באיזשהו שלב החליט שהוא פורש ממוזיקה. אתה זוכר את זה? אתה מסתכל, אתה תגיד, הוא בסדר הוא? מה זה פורש ממוזיקה? זהו, אני פרשתי, אני לא... עשיתי נראה לי אפילו הופעת פרישה כזאת, לא? זהו, הופעה האחרונה. יהודה, הוא עוזב, תולה את המפרט. זהו זה. למה? הוא בורח מהבמה, הוא בורח מקהל, זהו, הוא בורח משם. למה הוא ברח משם? הריצה שלו החוצה משם, בעצם הייתה זעקה בנפש פנימה, כמה אתה רודף אחרי זה. כמה זה הרצון שלך? אז לאן אתה רץ? אתה אומר, לא יודע, אבל... תשמע, שום דבר לא זז, צריך להתחיל לרוץ. אז אתה רץ! אתה בורח ורודף בעת ובעונה אחת. אז רץ, אתה רץ, אתה רץ, אתה רץ, אתה רץ, אתה רץ, אתה רץ. אתם יודעים שאדם שהלך לאיבוד במדבר, אמיתי. קולטים אחר כך את המסלול שהם הלכו ברגל כדי לספר במדבר. אתה יודע מה קולטים? שבדרך כלל מה קורה להם? הם הולכים במעגלים, בלי לדעת. נדמה לך שאתה הולך ישר? מי ששורד 3 ימים במדבר בהליכה בזה, קולט. שהוא חזר אותה נקודה אחרי 3 ימים. 3 ימים, מעגל כזה ענק. אם הוא השאיר שם איזה מעיל, איזה מה... אחרי 3 ימים הוא יקלוט אותו מחדש. משהו מפחיד, הזוי. אתה בורח ואתה רודף. יצאת, רצת, אחי, רצת, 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 ברחת במוזיקה, ברחת, ברחת, ברחת... מתי ההופעה הבאה שלך, דרך אגב? כנראה ביולי. כנראה ביולי. יפה מאוד. אז ברחת ורדפת וחזרת בדיוק לאותה נקודה. למה ברחנו? למה ברחת? כי משהו בתרגום לא עבד נכון. אתה יודע מה אתה רוצה, אתה יודע איך זה, אבל זה עדיין לא קיבל את השפה. זה עדיין לא שם, זה לא מוקצה, זה לא מדויק. ואז התסכול הוא הרבה יותר עמוק. התסכול הוא נוראי. כי כשיש משהו שהוא החלום שלך, שהוא מי שאתה, שהוא מה שאתה, תשמע, אני ניסיתם פעם להטיס את ה... לא, אבל של הילדים, הוא במאה שקל בזה של ההליקופטר הזה של הילדים. אז קניתי ילדים שנורא נורא רצו. ניסיתי, לא... אני לא טוב בזה. אני ממש לא טוב בזה. או ש... בהתחלה הכל זה היה נתקע לי בתקרה. מה, עזבו את התקרה, בואו נצא לעשות את זה בחוץ. איזה אחי, מה, לאן זה הלך? וואי, לשכנים, לזה, לעמוד חשמל. אל תשאל. לא, זה פושט, נתני אחד משוחרר. עזוב, אני לא טוב בזה. תסכל אותי? שבר אותי? לא. למה? לא מעניין.
כי זה לא אני, זה לא קשור אליי, אני לא רודף את זה. אתה בלי מוזיקה, זה לא אתה. תשים שגם הגוף שלך נהיה כמו גיטרה, אחי. אתה גיטרה חשמלית, דקה כזאת. אחי, אצבעות שלך זה לא אצבעות, זה מפרטים. אתה נולדת עם מפרטים במקום אצבעות. התסכול שאתה לא מצליח לבטא, להתבטא, משהו שם בקליק לא קורה. אתה זוכר את הלוק-לוק, ארבעה קליקים כדי שיהיה סגור. הקלוק הרביעי לא קורה. אז מה קורה לילד שיש לו איזה משחק והוא לא מצליח, הוא נורא רוצה והוא לא מצליח, בסוף מה הילד הזה עושה? הוא שובר את המשחק. למה שברת? לא רוצה את זה יותר. לא רוצה. למה? למה? מרוב שהוא רוצה. מרוב שהוא רצה. אובססיה למשהו, אם אתה לא משיג אותו, אז אתה שורף אותו. נכון? אתה רוצה לשרוף אותו. כמו הבדיחה הידועה, להוא ש... הוא נפל מקורס טייס, אמר רק נוטט, אני רק לנוטט. למה נוטט? אם אני לא טס, אף אחד לא טס. גמרנו, נגמר הסיפור. הוא מלמטה מיירט אותם. נונמם, סליחה, נוטט אמר, נונמם. רק נונמם, למה? אם אני לא טס, אף אחד לא טס. ששרפו כל המטוסים. למה? זה בנשמה. תשמע, עליו השלום, דוד גולדנברג, הידוע בשם הבמה שלו, לא מכירים? דוד גולדנברג? דודו טופז. זה משהו מאוד מאוד קשה, אבל ראית בן אדם שהוא היה נפש שוקקה. זה כבר, זה נפש שוקקה. זה בן אדם שהוא במה. הוא לא עולה על במה. הוא במה. הוא מיקרופון. הוא קהל. זה כל עצמותיי תאמרנה. 50 ומשהו מיליון שקל בבנק. מה, תקנה קהל, מה הבעיה? לך ל... קח 100 שקל את הבלופה שלי, קח... מלא אולמות. זה בנפש, זה בדם. זה הגיע למצב פסיכוטי. סכן. נגיד מצב פסיכוטי, למה שמה? שאם אני לא על הבמה, נשבור להם את הרגליים, הם לא יהיו על הבמה. למה? מה הקשר? אסור לך משהו רע? לא, אבל... אתה בורח ואתה רודף, זו אותה נקודה, כי התסכול, התסכול של המים, של הנביאה, אתה צמא למים, ואתה רואה מפל יורד, ולא מגיע לך לפה טיפה. שרף כל המועדון, אתה משתגע. הבעיה היא בתרגום. אם אתה מתאבל למשהו, זה כי זה אתה. זה קשור אליך. זה בדיוק הפרשה של השבוע שמספרת לנו על קורח, שרצה להיות כהן גדול, אבל אי אפשר לשמה כי אהרון הוא הכהן הגדול. אבל אני רוצה להיות כהן גדול! אבל אתה לא יכול, כי זה התפקיד של אהרון הכהן. זהו. ואחר כך? זה הבנים שלו. אני רוצה להיות כהן גדול! אתה לא כהן, אבל אתה לוי. אני רוצה להיות כהן גדול! טוב, אז זה לא היה ככה, כן? זה היה הרבה יותר עמוק. הרבה יותר פנימי, הרבה יותר רוחני. אבל בסופו של דבר הוא יצא במחלוקת מאוד קשה על משה ועל אהרון, בלעה אותו האדמה. הלך. עם כל העושר שהיה לו, אתם יודעים כמה הוא היה עשיר קורח? כמה הוא היה עשיר? כקורח. הוא היה עשיר כקורח. לגמרי. עם כל העושר שלו וכל הכבוד שלו והכל, שום דבר לא הסביע אותו. אז אתה יכול להסתכל עליו מהצד ולהגיד תראה את זה. כל מה שיש לו לא מספיק לו. אתה קולט? הוא היה האדם הכי עשיר שהיה, הוא מצא את כל המטמוניות, הוא מצא מטמון שיוסף התמין במצרים, הוא היה מולטי מיליארדר, פלוס מעם. היה לו כבוד גדול, הוא היה בן דוד של משה רבנו, משפחת הקהתי, אתה מאוד מאוד מכובד, מעמד, כולם אוהבים אותו, אין דברים כאלה. והנפש לא רגועה, למה? כי הוא רוצה להיות כהן גדול, אבל אתה לא יכול, נשמה. אתה לוי, הוא כהן, זהו, אי אפשר להחליף. הוא לא נרגע. אז אתה תגיד, שוב, תראה מה זה, לא מסתפק במה שיש לו, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו, אל תהיה עשיר כמו קורח, תהיה עשיר כמו הספר. אבל הוא לא נרגע. ניסה לעשות טיפולי המרה, לא הלך לו. הלך לאלון גל, לא הוציא לו את זה. הלך ל... איך זה, טוני רובינס, לא הוציא את זה ממנו. אין, הבן אדם נעול. הוא נעול, אי אפשר להזיז אותו מזה. בדיוק, ככה רבי מלובביץ' מסביר. שזה נכון. שזה נכון. בשורש שלו הוא צריך להיות כהן גדול. מה הכוונה? מה אנחנו לא יודעים? מה קרה? כי כולנו, בשורש שלנו, יש לנו מדרגת כהן גדול. ולכן לעתיד לבוא כתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. כולנו נהיה במדרגה של כהן גדול. קורח היה אדם כל כך רוחני ועמוק
הוא היה צדיק עד אותה נפילה. זה בן אדם שלא חטא בחטא העגל. כזה גדול, שהוא פשוט הגיע רגע לפני ימות המשיח. הוא כבר עמד בפתח. הוא כבר ראה את זה קורה. אז הוא טבע את זה עכשיו, משיח נאו. הוא רצה את זה כאן ועכשיו. למה? כי זה שייך אליו. איפה זה נדפק? בסדר ההשתלשלות. כשזה יורד מהעונג, יורד אל הרצון, זה יורד אל המוחין, פאק! שם הייתה נפילה. ולכן רואים דבר מאוד מאוד מעניין. כשכוח בא למשה רבנו ומתחיל להפוך שם שולחנות, משה אומר, נשמה, מה אתה רוצה? להיות כהן גדול? תאמין לי, גם אני רוצה להיות כהן גדול. אז אומרים, אפ! ירדנו על קורח, שהוא לא מסתפק במה שיש לו, שהוא רוצה עוד ועוד ועוד ועוד. למה משה אומר לו גם כן, גם אני רוצה להיות כהן גדול? למשה רבנו לא מספיק משהו? מה, משה מורח אותו? לא, משה אמת, אתה רואה אותו, כל מילה של משה זה אמת. אז למה משה רוצה משהו שלא שלו? למה משה רוצה משהו שזה לא המהות שלו? משה הוא לוי, אהרון הוא כהן, מה? מה נדחפת? גם אני רוצה, גם אני רוצה, מה? כי בשורש שלו זה מדויק ונכון לרצות את זה. כל אחד צריך לרצות. לכן יש לנו פרשה בתורה שנקראת על שם קורח, כדי שנזכר בשורש, לא במחלוקת חלילה, אלא ברצון. אז אתה חייב ללכת עם הרצון שלך, אבל בלי השכל שלך. מה הקו? איך עושים את זה? איך עושים את זה? אני הולך להגיד את הדבר שהכי מבאס שיש, זה נקרא, נו, זריקי, קבלת עול. משעמם. מה הכוונה? אתה צריך להניח את העולם הפרטי שלך בצד, כי זה הכלים שמלכלכים את השורש. אותו אדם שרוצה חופש, אז מה הוא עושה? אז הוא שותה. אז הוא מאשין ג'וינט. כי מה הוא רוצה? הוא רוצה לברוח, הוא רוצה חופש. אמרנו, לברוח זה לא המטרה, זה האמצעי. כשאתה בורח אתה רודף. אבל כרגע אתה מפחד להגדיר את עצמך כרודף, כי אתה מפחד מהכישלון, אז אתה מעדיף לברוח. אתה בורח בעצם מעצמך, אתה בורח ממי שאתה. אתה בורח משם. אתה רודף זה המטרה? מה שאתה רודף אחריו, הוא המטרה. אחרי מה אתה רודף? מה השאיפה שלך? גם רודף הוא אמצעי. בוודאי. כשאדם שעושה ג'וגינג, הריצה היא המטרה, הוא לא רץ לי, הוא לא רץ אל. הוא לא רודף אחרי והוא לא בורח מפני. הוא רץ לשם הריצה. אתה רודף אחרי משהו, המשהו הוא המטרה, לא הרדיפה. נכון? מה המטרה שלך בחיים? מה פסגת השאיפות שלך? שוטף אותנו, אנחנו בגדה של להביך היום. ועם אדן הצופה. זרוק, לא שלך, חבר שלך שאתה מכיר אותו. פעם ראשונה לא נביך אותו יותר מדי, הוא בסוף הוא... יאללה, הוא לא יפה את זה. אוי, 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 טוב, יאללה, נוותר לו. יאללה, מה? מה החלום? חלום? כן. יש חלומות בכל מיני... פרפרים בכל מיני צבעים, זרקי אחד. לא, ברובד האלוקי או בקטע? ברובד שלך, של מי שאת. מה השאיפה, החלום, מה? אחרי מה את רודפת? אחרי מה את רודפת בחיים שלך? אושר. מי לא? כמה מופשט. כן, זה מופשט. אוקיי. מה שעושה לי טוב. איפה האושר שלך? כי אנחנו רוצים אחרי דברים טעימים. אז... אני ארצה סושי, ומישהו אחר מגעיל לו. אז בוא, מה? אחרי מה אתה רודף? איפה האושר? אולי אני לא ברדיפה, אני חיפוש. אני לא יודעת איפה האושר, זה לא שיש לי את זה. ציפיתי ממך טיפה ליותר בהירות. את הולכת, את אפילו... מאיפה לחשת? אין לי בהירות. תגיד אתה מה... יש לו. אני יש לי שיר על קצה הלשון. הלו, אני זה שמביך, אני לא מובך פה. כן, זה חוכמה גדולה. נכון? רב. ברור. אנחנו גם יכולים להביא. נכון. אני גם יכולה לספר לנו מה אביא. נתת דוגמה. מישהו שרודף אחרי כסף. כסף הוא לא מטרה. כסף הוא אמצעי. כסף הוא אמצעי, הוא לא מטרה. אבל תשימי לב. נתן לך דוגמה. אני אזרום איתך, אוקיי?
רודף אחרי הכסף, אוקיי? אנשים שרודפים אחרי הכסף, בעצם, אומרים לו, כסף הוא לא מטרה, הוא אמצעי, נכון? אין לך אוסף שטרות בבית ואתה מסתכל לו בערגה, נכון? זה כבר נהיה אובססיה, אבל ניגע בזה. כסף הוא מטרה, הוא אמצעי, הוא אמצעי למה? להגשים כל מיני חלומות, לאושר, לנוחות, לחיי... איכות חיים. איכות חיים. כסף הוא אמצעי לאיכות חיים. מעולה. כשאדם נהיה אובססיבי לכסף, מה קורה לאיכות החיים שלו? יפה אמרת. והיא אומרת לכם את זה בתור מולטי מיליונרית, כן? ישדדו אותה עכשיו בדרך הביתה. החיים שלו עם פח זבל. למה? הוא נהיה וורקוהוליק, וגם אם, גם אם הוא ישיג את זה, הוא גומר לעצמו את הבריאות. הוא היסטרי, הוא אובססיבי, הוא קיצוני, הוא יעבוד 20 שעות ביממה. זה תלוי אם הוא יכול להגיע לזה, גם אם הוא יכול להגיע לזה. תקשיב, אני מכיר הרבה אנשים שהם מיליונרים, אבל זה נהיה להם כבר, הכסף נהיה מטרה. אז זהו, אז עכשיו הוא הולך לאיבוד, כי האמצעי נהיה מטרה, אז הוא באובססיה, כי הוא לא מגיע, אתה מבין? הוא לא מגיע... בוא נעשה עוד מיליון, עוד... הוא לא מגיע בסוף... זה כמו משחק כזה. זה נהיה מונופול, אבל מה נהיה לך מזה? התערבבו לו המים, יש את הסיפור, משל, של איזה אדם עני, שהתפעל לקדוש ברוך הוא, שהוא חייב זה, שאלוקים יעשה לו נס ופה ושם, פשוט שולחו לו מלאך. והמלאך אמר לו, תקשיב, אני נשלחתי לעשות לך נס. אני לא דגזב, אני מלאך, אז יש לך נס אחד, לא שלושה. והנס הוא כזה. הרחק מהבית יש לך נחל. אתה, לך לנחל, תאסוף חלוקי נחל, תביא אותם הביתה. כמה שאספת, תקרא לי, אני הופך אותם לזהב. במשקלם, בגודלם. אבל, הקאץ', אתה קורא לי פעם אחת. זהו. תאסוף כמה שאתה רוצה. אתה קורא לי פעם אחת. תאסוף יום, תאסוף יום, תאסוף... אתה קורא לי פעם אחת, אני בא, הופך את זה לזהב והולך. הוא תמיד הורס סיפורים כאילו באיזה, הוא קצר כזה, הוא פשפש, על הכיפק, שולף מהיר. אני מתלבט עכשיו אם הוא לקח את זה מאבא או מאמא, אני מנסה... אז הבן אדם אסף ביום הראשון, נתפס לו אגב גמור, או שהוא מסתכל ובוא נשמע, יש פה איזה... איזה חצי טון חלוקי נחל, איזה חצי טון זהב. הוא בא לקרוא למלאך, הוא כבר שלח למלאך הודעת וואטסאפ, אבל מיד הוא עושה מחק ואז הודעה הזו נמחקה, כאילו זהו, מזל שלא היה שני ויכחול. למה? הוא אומר, תשמע, אם עשיתי עם חצי טון, מחר אני רואה כפליים עשיר! בצורה ככה הסיפור ממשיך. אתה מבין? אני פשוט מתפרנס מלדבר, אז צריך למורח קצת, אתה מבין? זה חלוקי נחל שלי, אה? אחר כך הוא אומר זה, אחר כך הוא הלך, לקח הלוואות, שכר עגלה, שכר כרכרה, שכר מחסר ליד הבית. ובקיצור, אתה מבין? הוא אומר, זהו, מחר. ואשתו אומרת לו, נשמה, עד מתי? מחר, מחר, וזהו. ואסף אנשים שזו, בקיצור, מת. בשיבה טובה, זקן ושבע ימים, והשאיר אחריו מלא חלוקי, ארגזים, מחסנים של חלוקי נחל. פגש את המלאך, הוא פגש את המלאך שם למעלה. זה מה שקורה... הגיע הזמן, הם הגיעו לנקות לסדר. זה מה שקורה למי שהכסף נהיה אצלו המטרה ולא האמצעי. עשית מיליארדים, טעמת אותם? ראית את הילדים שלך מדי פעם? נדנדת את הנכדים שלך בנדנדה? ישבת על שפת הים עם בקבוק בירה סתם ככה באמצע השבוע בצהריים? אני אשיר פי שמונה ממנו! יש לי בית עם משכנתה, זה ה... איך קוראים לו? המפורסם. חי יותר טוב מכל העשירים. זה לא חייב שזה יקרה, כן? יכול להיות עשיר חכם שהבין שהכסף הוא אמצעי והוא לא מטרה, ואני מכיר יהודי כזה, שעושה עשרות מיליונים בשנה, יש לו חברה ששבע הון עתק, חי כמו קינג, אמיתי. באיזשהו שלב, הבריאות שלו התחילה להתחרבש, המשפחה שלו התחילה להתרופף, הילדים שלו כבר היה בא, היה בא, כאילו, באיזשהו שלב, תקשיב לו, באמצע החיים, הבן אדם החליט, אני חושב, תקשיב, הוא מנהל חברה, שעובדת נונסטופ עם הארץ ועם חול, מלא עובדים, עובדים כאילו סביב השעון כל הזמן, כי זה גם חול. הוא היה חוזר הביתה ב-9, 10, 11 כל יום.
יוצא בבית בבוקר, חוזר בלילה. אבל אחי, ארגזים של כסף, חבילות, חלוקי נחל. יום אחד הוא החליט שהוא מהיום ועלה בשלוש בבית. זהו. חודש ראשון, כאוס, תו ובו. כאילו, איפה הבוס? הלך הביתה. מה הלך הביתה? הלך הביתה. מתי הוא חוזר? הוא לא חוזר היום. מחר. מה? הגיע מצב שהוא ייצב את כל העסק וזהו. הוא בשלוש בבית. זה מיליונר. למה? כי מי הכסף היה אמצעי לחיים של נוחות. תראה איזה עבדות זה. מה זה משנה אם למטה מחכה לך בנטלי שמביאה אותך למשרד בשמונה בבוקר ואתה יוצא ממנו ב-11 בלילה, זה משנה אם זה בנטלי? הוא נוסע באוטובוס, אבל בשלוש הוא בבית. אוכל צהריים עם הילדים שלו, הולך עם הילד לשחק כדורגל למטה במגרש, עושה לילדה שלו צמות, משחק עם גיסתו פינג פונג, וחי טוב, שותה בקבוק בירה בשש בערב עם נרגילה. זה מיליארדר! הוא בשעה 10:30 בלילה נזכר שהוא לא אכל כל היום שום דבר, מעשן בשרשרת כל היום ההיסטריה, יש לו פה 11 בלילה, הוא מגיע הביתה מפורק, והוא מתקלח במקלחת מזהב, אז מה? אני יודעת לך שזה קרה לי דווקא בטיול בשוויץ, כאילו עם הפחות זה היותר החדש, עם העסק שלי פה בארץ, כן. וכל המנטליות של תעבוד 24/7 כזה. נסעתי, סוגרים שם בשש בערב. אין, ביי, אני הולך... סוגרים שם בשש בערב? תקשיב טוב. איך לסי עם הילדים, עם הסירה... הייתי בצרפת, הייתי בצרפת, שוויץ, צרפת, תלמדו, זה מיליונרים, כאילו, כן? הייתי בצרפת, אתה מנסה למצוא חנות פתוחה, אתה לא מצליח. אתה לא קולט 200 עובדים. גם באיטליה זה ככה. אתה לא קולט 200 עובדים. יום ראשון הם לא עובדים, זה הם לא עובדים, זה הם לא עובדים. בשש אין דבר, אין כלב ברחובות, אבל בין 2-4 יש להם את הסיאסטה, הם יושבים, שותים, אין עם מי לדבר. אתה נכנס לחנות, הם עושים פרצוף שהם עושים לך טובה, אין להם כוח לזוז. אתה אומר להם, שים פה משמרות, משהו, אתם בית קפה. למה? למה? לא רוצה. עזוב אותי. הם עושים לך טובה, הם עושים לך טובה שהם מוכרים לך. זוועת עולם. אנחנו רודפים, אבל תקשיב טוב, יהודי הוא כזה, יש לנו יסוד האש בנפש האלוקית. אנחנו רעבים כל הזמן, כי הנפש שלך לא תיתן לך מנוח, כי היא רוצה לקחת אותך לאנשהו. היא רוצה לקחת אותך לאנשהו. אנחנו לא יודעים לקרוא נכון. אז אנחנו בורחים ממה שאנחנו רודפים אחריו. הוא רדף אחרי הכסף, כי הוא רצה חיים של נוחות. אבל הוא ברח מהם בעת ובעונה אחת. אתה רודף ובורח. כל הזמן. מייקל ג'קסון, איך נפלתי עכשיו כאילו? מייקל ג'קסון, אחרי מה הוא רדף? לא ילדים בסוף דרמה. אחרי מה הוא רדף? הוא רדף אחרי פנים יפות. נכון? כולם שיפוץ קטן באף. מה קרה? מה שהוא רדף אחריו זה משהו ברח ממנו בסוף של דבר. עוד ניתוח ועוד ניתוח והיא מלא מה נהיה מהבן אדם. נכון? אז מה אתה אומר? לוותר על החלומות, לוותר על השאיפות, כי אני בסוף יורה לעצמי ברגל? ממש לא. לתרגם אותם נכון. כי אם תתרגם אותם נכון, אתה משיג אותם. זה שלך. אתה לא מתאווה לזה סתם. אתה מתאווה, תשמע, גם אני מתאוויתי מאוד למוזיקה. ובגיל העשרה, מחזמר ופה ושם ו... עוד בתקופת הצבא עוד הייתי מקליט באולפנים, כאילו קולות רקע וזה, ונכנסתי, באיזשהו שלב, כאילו, קצת, עליתי על כביש מהיר אחר. שגם הוא, במה, קהל, יצירה, המוזיקה עדיין קורית לי, אבל אין לי רדיפה היום לשם. אין לי רדיפה לשם. לך כן. למה? כי זה קשור לעצם הנשמה שלך, ולכן אסור לך לוותר. איך אתה יודע מתי זה קשור, מתי זה... כי זה מקיף אותך כל הזמן. זה מדהים שאני היום חזרתי לבזבז כסף על מוזיקה, ברגע זה אני עושה קמפיין ביוטיוב שעולה לי איזה 4.5-5 כזה. מה זה 4.5-5 אחרי 200 שהוצאת כבר? אחרי הרבע מיליון, כן. וכיף לי. זאת אומרת, כשאמרת קודם מה זה עוזר שהכסף בבנק, זה כן, כאילו אמר לי, טוב, בוא נחסוך כסף. ואז, טוב, ומה עם החיים? מה אני עושה עם זה? בשביל מה אני עובד? אבל יכול להיות שאם היה תפוס את חגל של משהו אחר... אבל עוד פעם, זה מחשק... שוב, מה מחשק אותך כל הזמן? מה מקיף אותך כל הזמן?
מה שאתה. אבל לא תמיד. שוב, כי אנחנו לא תמיד מתרגמים נכון. איך לומדים לתרגם נכון? משחררים את המוחין, משחררים את המידות. אתה משחרר את העולם שלך משם. אתה נותן לנפש לזוז לפי רצון השם. לכן, יש לנו דבר שם את השולחן ערוך, את ההלכה. הלכה זה מלשון הליכה. ההלכה אומרת לך איך ללכת. היא מסבירה לך איך ללכת. כדי שהיד של הנשמה לא יהיה מוטעה. אז מסבירים לך מה כן ומה לא, כדי שתהיה נורמטיבי. כדי שלא תתאה בדרך, כדי שהתרגום, ההלכה עוזרת לך להבין את התרגום. עשה לך רב והסתלק מן הספק. הוא יעזור לך לתרגם את השפה של הנשמה שלך. תשועה ברוב יועץ, דאגה בלבי שיסיחנה. אתה חייב למצוא את המסלול הנכון לתאווה שלך. כי כוח המתאווה הוא כוח אמיתי. העולם נברא כי נתאווה הקדוש ברוך הוא להיות לא יתבר דירה בתחתונים. כל העולם הזה התחיל מתאווה, תאווה של אלוקים. אנחנו מגיעים לפה בגלל שיש תאווה לבורא. מה התאווה של הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים? למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? כי טבע הטוב להיטיב, ורצה הטוב להיטיב עם בוראיו. במילים שלנו, אלוקים ברא אותך, כי בא לו שיהיה לך חיים סבבה. זה מה שהוא רצה. זה מה שהוא רצה. בתפיסה שלנו זה לא ממש הולך כאילו, נכון? כי זה לא כזה סבבה, תמיד. אבל זה התרגום המוטעה שלנו. אם תיקח כל הרצונות שלך, ותנקה מהם את הלכלוך שהושפע מתוך הכלים, כשאתה רואה ילדה יפה, אל תמשוך לה בצמות, עזוב. תעשה את הכל מתוקן לפי הלכה, תעשה את הכל לפי הרצון האלוקי, כל הטוב יגיע אליך. זה שלך. תלך נכון, אתה תגיע לשם. מה קורה כשקוטפים פרי מהעץ טיפה מוקדם מדי? הלך הפרי. הלך. אתה לא יכול להחזיר אותו, אתה לא יכול עם מסקינג טייפ, אתה לא יכול עם איזוליר בנד, אתה לא יכול אפילו להלחים את זה. זה לא יעבוד. לא יעבוד. מתאבט על הפרי. הוא שלך. סתם נשוואיה. תשחרר את ה... תאווה, איך שהיא מתורגמת אצלך, תשחרר כמו קורח, עכשיו, עכשיו, עכשיו. אמרנו שמי שאומר עכשיו, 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 עכשיו זה אותיות מה? מחילוף אותיות, וואי, אתם דור שלא זוכר את הזכיר. עכשיו זה אותיות כעשיו, כמו עשיו. עשיו רוצה עכשיו, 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 עכשיו. על איתן אינה מן האדום, האדום הזה, כי... עשיו היה נשוי, חזר מן הצייד. מה הבעיה? לך הביתה, אשתך תכין לך רוסט בפקזה, סנדוויץ' ככה. כולה יעקב, מה הכין? מרק אדום עדשים. כאילו, מה? מחר לו את הבכורה, מחר לו את הסבתא, מחר מה שאתה רוצה, הוא ימכור לך. אני הולך למות! מה אתה הולך למות? אתה הולך למות? לך הביתה, תאכל. אז הוא מחר לו את הבכורה. אז טוב, מה יעקב אומר, בוא, נפתח השולחן, אם מחר את הבכורה, בוא, מגוון סלטי הבית, וזה, הוא אומר, לא, אין לי זמן. שפוך לי את הסיר בתוך הפה. אתה על הטוב. למה? עכשיו. עכשיו, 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 עכשיו. מאיפה מגיע השורש של העכשיו, אתם יודעים? שורש מאוד גבוה. מעולם התוהו. עולם התוהו זה עולם שלמעלה מכל העולמות שלנו, שבו אין גדר של זמן ומקום. מרוב זה עולם עליון, הוא למעלה מהזמן, הוא למעלה מהמקום. אבל כשזה יורד בתרגום אל הנפש הבהמית שלך, אז אתה לא יכול להכיל מחר, כי אין אצלך דבר כזה. תראו אצל ילדים. תראו אצל ילדים. אתה בא לתת לו טופי, זאת אומרת, אתה יודע מה, אם אתה תתאפק, מחרתיים אני אביא לך שקית של טופי. מה הוא ייקח? עכשיו. למה? הוא לא יודע מה זה מחרתיים. הבת שלי, אבא, נכון, מחר, אתה ואני הלכנו, הם לא יודעים, אתמול זה כאילו מחר, אין להם, למה? שוב, כי זה מוכין דקטנות. האדם יכול להגיע למצב שהכל עכשיו, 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 למה? בשורש זה הדבר הכי נעלה שיש. בתרגום, חוסר איפוק, חוסר שליטה. אבל זה כי אנחנו לא יודעים מה זה מחר. את יכולה לקחת היום מגף סגול,
שהוא גדול עלייך במידה וחצי. לא. את תדחפי בפנים, המוכרת תדחוף לך בפנים שתי ספידות כדי שזה איכשהו יחזיק את הרגל, כי אין לך סבלנות לחכות שבועיים שיגיע במידה שלך. אין לך סבלנות, את ראית הנעל, אני חוזרת עם הנעל הזאת עכשיו הביתה. זה יותר, זה יותר. הנה, נשים ספידה, זה יהיה טוב, תנסי. זה עוד טוב, נשים לך עוד ספידה. תבין, מה, עוד ספידה? 3.5 ספידות? את לא יכולה, את חייבת את זה עכשיו. למה? כל אחד מאיתנו יש לו את הקטעים האלה. כל אחד. כל אחד זה מתפרץ לו אחרת. כל אחד מאיתנו כותף את הפרי לפני הזמן לפעמים. אוכל בוסר, השיניים שלו חוטפות קרח. אבל מה? לא יכולת להתאפק. למה לא יכולת להתאפק? כי זה נורא עוצמתי. למה זה כל כך עוצמתי? כי זה שלך. עצם הנשמה שלך מתעורר. יש שם איזה ברקוד כזה, איזה משיכה גנטית רוחנית כזו שמאותתת לך. ניט, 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 ניט. זה שלך. זה שלך. עשיו היה רואה אישה, היה רוצה אותה, מה היה עושה? עשיו, נו, מה עושה? לא מושך לבצמות, תופס לבצמות, לוקח! מה היה קורה אם היה לבעל? לא עלינו, לא עליו, מה היה קורה? היה הורג אותו. היה הורג אותו. היה רזוג הולך ברחוב, מה עושים? נהרוג את הבעל, נחטוף אותה. הוא היה חוטף נשים, אם הן נשואות, הוא רוצח ואז חוטף. זה לא, כאילו, בסדר, מה זה משנה? כי זה הכל עכשיו, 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 עכשיו. יעקב רואה אישה. רחל. יפת תואר ויפת מראה. הוא עובד 7 שנים. 7 שנים. למה הוא עובד 7 שנים? כי כדי להגיע למדרגה שהוא יזכה ברחל, הוא צריך לעשות עבודה בתוך 7 המידות שלו, לתקן את כל העולם הפנימי שלו. לא לתקן, יעקב היה צדיק, אבל להתרומם כדי להגיע למדרגה של רחל. חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. עכשיו רחל, אומרים לו, לאה. מה לאה? לאה! רוצה רחל? עוד 7. הוא עובד עוד 7, הוא מקבל אותה מיד, אבל אחר כך הוא עובד על זה עוד 7. למה? זה יעקב. עשיו זה אותיות עכשיו. יעקב זה אותיות עקבי. יעקב הוא עקבי. ולכן, עשיו, מה שהוא רודף אחריו, הוא בורח ממנו. יעקב, מה שנראה שכביכול הוא מתרחק ממנו, כי הוא רוצה אותה עכשיו את רחל, אבל 7 שנים הוא עובד. אבל הוא משיג. יעקב באמת משיג. קורח רצה... עכשיו להיות כהן. עכשיו להיות כהן גדול. הוא רואה את זה במרחק ככה מן העיניים. זה לרדת מהמטוס 5 דקות לפני הנחיתה. זה קצת... קצת מהר, הוא כל כך ממהר ליד, הוא כל כך ממהר, הוא רוצה להיות ראשון, אז הוא חכב, 2 דקות לפני הנחיתה הוא יוצא מהמטוס, הוא לא מגיע לשום מקום יותר. מה? חכה, נשמה. עזוב, מה? זה הבעיה, וגם זה הפתרון. הפתרון זה להבין, אל תדאג, אם אתה רוצה את זה, זה יגיע אליך, בצורה מתוקנת. תעשה, תהיה עקבי. אל תעשה שטויות מהלחץ, אתה מבין? קח את 250,000 שקל שהוצאת על 2 דיסקים. שהאמת היא, חגיגה לאוזניים. מה זה לאוזניים? האוזניים. מקלות אוזניים זה חגיגה לאוזניים. תענוג לנפש. חגיגה לנפש. איזה דברים. אבל, עכשיו, הכל בהשגחה פרטית. העבר בהשגחה פרטית, העובד בבחירה חופשית. אבל סתם לא יתויר, לא יצויר. שכל הפזם שעשית, כל הדרך שהלכת, כל הידע, החוכמת חיים שהשגת בשנים האלה, הקורס שעכשיו לוקח, ועכשיו היה לך 250,000 שקל. וואה, מה יוצא שם? מה היה יוצא שם? יכול להיות שקטפנו בוסר. השגחה פרטית מה שהיה, אבל אתה אומר לה עכשיו, חכה יהודה, חכה. נקמה, איך מגישים נקמה, אתם יודעים? קר, יפה מאוד. ומה? נקמה מגישים קר. להתענג מכל רגע. כשאתה ברתיחת הדמים, זה משפט של העולם התחתון, כאילו. כשאתה ברתיחת הדמים, זה לא הזמן, אחי, אל תקפוץ עליו תדקורות, עזוב. נקמה מגישים קר, אתה יודע, אתה ממתין.
ממתין, ממתין. ואז אתה יושב לך באיזה מקום, וזה, רואה את האוטו שלו עובר, חכה שיפתח תחלון ברמזור, חייך אליו, עושה לו ככה, ולוחץ. ואתה יושב אחי, רגל רגל שותה את האספרסו, וזהו, האוטו התפוצץ, מתחיל ואז אתה מניח את האספרסו, משאיר את החשבון, והולך ככה, ככה רגוע למכונית ונוסע הביתה. זהו, ככה נגמר הסרט. היי, ככה נגמר הסיפור, לא משנה. אמר כמה לנקמה מגישים קר. לא היה לנו נקמה, זה לא תיקום ולא תיתור, אסור מדאורייתא, כן? אבל הכוונה שאתה באמת רוצה להתאר, אתה יודע, אסור ללכת למסעדה, בוא ניתן דוגמה קצת פחות מפוצצת, תרתי משמע, אסור ללכת למסעדת יוקרה כשאתה רעב. למה? למה? אם אתה רעב, אתה לא יכול לענות מהאוכל. אם אתה בא כשהבטן נדבקת לך לגב, אתה לא יכול לענות מהאוכל. אתה באמוק של לבלוע. אתה הולכת בעדין, ברגוע. אתה הולך לסוארה, לתערוכת היין, פעם בשנה פה, ממש פה קרוב, אחד התרבות. אתה בדודה לשתות, אתה כמה עיר, אם אתה תשתה, אתה לא תהנה מהעינות. למה? עוד רבע שעה אחי, אתה מסתול אימים. אני אומר, הילד הזה אדום או לבן, אני רואה אותו ורוד פעמיים, עזוב. לכן שותים, והאיפוק אומר מה? אתה מרגיש אותו טיפה בחייך, ו... יורה? כן, יש שם כאלה... אז אתה רואה את כל ה... אלגנטים האלה, וזה... כולם כן, אחי, יורקים שם בלי סוף. למה? סטן נשוואי, את הסטן לא מקבלים בסוף, הרי. בסוף, שעה האחרונה, שתה קצת, תחזור בראש טוב הביתה. התחלת לשתות מההתחלה, לא תהנה מכלום. חברים יקרים, שיר, רצית לשאול משהו? שתי יש פה, וואה, סיופי. לא, זה משהו הקשיב, מדהים. חצי פה ישנים, אתה איתי, מדהים. יש את הפסוק, בוסר ושיני בנים תכהנה. נכון. אז איך אתה עושה את השינוי בין ההפכים? אדם, אני אתחיל מהסוף. אדם שהוא לא בפוקוס, שהוא באמוק, הוא לא יקלוט מתי כשהברזל חם. הוא יקל לברזל לפני שהוא חם, אחרי שהוא חם. השקט הפנימי, כשאתה בשלווה, כשאתה בשקט, אז אתה יודע לזהות מתי הברזל חם. אחרת אתה תרביץ עליו לפני שהוא חם. בדיוק כמו הילד ששלחו אותו בחוג כלכלת בית, לימדו אותו להכין עוגיות, מאפינס. יש פה עוד מישהו שיודע מה זה חוג כלכלת בית בבית ספר? רק אני. תיכון צפון בוני, אין מה לעשות. ככה זה חוג כלכלת, מלמדים אותך להכין מאפינס וכאלה. עכשיו, הילד מכין פעם ראשונה בחיים שלו מאפינס, ילד בכיתה ו'. אז מההתלהבות, הוא כל שתי דקות פותח את התנור. זה מוכן, זה מוכן? פותח את התנור. זה מוכן, זה מוכן? זה מוכן. בסוף מה קורה? זה כבר לא יהיה מוכן אף פעם, נכון? אתה פותח את התנור, מה קורה לעוגה? צונחת. זהו. זה ההזדרזות הזו. אם אתה בשלווה, אתה תדע מתי הברזל חם. אתה תמתין, אתה תגיד, אבל זה חם! אבל זה חם, דרדה סבא, זה חם! אני אגיד לך, סתם נשואה, עוד מעט זה יהיה חם באמת. אתה תראה. כשזה יגיע, אתה תבין. סבלנות. כשזה יגיע, אתה לא תוכל לפספס את זה. אז הנה, עכשיו, אני לא יכול לפספס... איפוק. איפוק זה כוח. שאלה שנייה, בוא תאכלו בו. אבל לפעמים זה יכול כבר להסתלף, אתה יודע. אז שוב, אם אתה בשלווה, ואתה מבין שעכשיו אתה כאן, וזה אמצעי, זה לא מטרה, אתה לא באמוק, אתה לא באובססיה על הדבר, אז אתה הולך by the book. כשאתה הולך by the book, אתה עושה by the book. כשאין לך פנייה אישית, אין לך נטייה אישית עוצמתית שסוחפת אותך נורא לאנשהו. אתה ברוגע, אתה עושה את הדברים מדויק. אבות אכלו בוסר ושני בנים תכהנה, זה בעצם פתגם שבא לבטא סוג של אי צדק בעולם שלנו. סוג של אי צדק. וזה חלק מאי הצדק שיש בעולם שלנו. שאתה יכול לקלקל גם לאחרים. הילד מה עשה? אתה אכלת את הבוסר, למה הוא צריך לחטוף? חלק מהמציאות.
אבל החלק מהמציאות הזאת בא ואומר שהדבר הכי יקר לאדם זה הילדים שלו. הדבר הכי יקר לבן אדם. ולכן מזהירים אותו מהבוסר הזה. בסופו של דבר תחשוב קדימה, אתה תזיק לדבר הכי יקר לך בעולם. אני פספסתי את הברזל כשהוא היה חם, עם יהודה, מרוב שהיה לי להט לדבר. אבל יש... מה זאת אומר? שוב, זה לא תמיד הבנים. לפעמים זה אחותך, לפעמים זה אמא שלך בכלל. לפעמים זה הבן דוד שלך. הביטוי פה, בנים, בא לבטא את הדבר שהכי יקר לאדם בחיים שלו. ואם אין לו את הסבלנות לחכות שהפרי יבשיל בעץ, אז סתם חבל, כי בסופו של דבר הוא יוצר נזק לאלה שעבורם הוא גידל את הפירות. הצלחת להם לרדת לסוף דעתי? אם לא טובה, אנחנו נאכל פה איזה בוסר מהעץ, תראה שאתה בעניינים. טוב, אני משתוקק לעשות איזה שיר שהוא פשוט... לך עם התשוקות שלך. אין מתאים אם היה לו השיעור הזה. וואה, ברור. בסוף נראה צריך אותו איזה שלוש פעמים בלופ, זה לא נרגעים מזה, כל כך זה השארת אותנו ב... רוצים עוד.
חברים מתוקים, אני מאחל לכולנו שהקדוש ברוך הוא כתוב והתענג על השם ויתן לך משאלות ליבך. טבע טוב להיטיב, רצה טוב להיטיב עם בורא, והעונג האמיתי זה אצלו, והוא רוצה לתת לך אותו ולמלא את כל משאלות ליבך, את משאלות פנימיות הלב שלך, הרצון האמיתי, הרצון בהי הידיעה, הרצון של הכתר, שהשם ייתן לכולנו אך טוב וחסד ירדפוני, ירדפוני. וכשאנחנו לא יודעים איך לקבל את זה, שעשים לנו גלגל עזר וייתן. די, אנחנו כבר בדור שהכל... שלא יתבצק ושלא יישרף. הכל טוב, שיהיה כבר תנור אוטומטי. יש שם פה מכוניות אוטונומיות, הכל. שיהיה כבר הכל באוטונומי. לבד, שרק טוב, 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 החסד ומתיקות ונועם יהיה עלינו ולכל ישראל. אמן. הצלחה רבה, בשורות טובות, לילה טוב לכם. תודה, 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 אתם מתוקים. תודה רבה. קים לאללה.